ברוכים הבאים לקבלן קולות, היום אנחנו עם השריף של הכנסת, המצליף של הכנסת, האדמור של הקואליציה, זה שאומרים עליו שהוא איש של אנשים, זה שדומה למרלו ברנדו, כמובן מתי שהוא שיחק את ויטו קורלוני בסנדק, אבל חלק שתיים כחלק אחד, זה כבר היה דוד ביטן. אז קבלו בבקשה במחיאות כפיים סוערות, למרות שרק אני והצלם הדביל פה, אין פה אף אחד, אבל מה אכפת לכם תזרימו. אז קבלו בבקשה במחיאות כפיים סוערות את דודי אמסלם, דודי כפר עליך בו חיבוק. חיבוקים, חיבוקים. איזה איש! בוא נראה, אתה... בוא נראה, אתה אלמן, נכון? כל הכבוד, איך עשית את זה, אחי? כל הכבוד, כל הכבוד, איך עשית את זה? סתם. מה, אתה מקשיב חלום של כולם? תאחל לי להיות... אני מאחל לך בריאות, ולשתך בריאות איתנה. תאחל לי להיות אלמן. אני אומר לך... תאחל לי להיות אלמן. תאחל... לא. תאחל, זה בשביל אשתי, איפה השוט? אז לחיי אשתך. שתלך כבינימט. אם גנץ ראש ממשלה, אתה מתאבד? חס ושלום. לא, חס ושלום. אם גנץ ראש ממשלה... אבל זה לדעתי מדע בדיוני. נכון, במימון יש... דודו, אתה לא לבשת את החולצה הזאת בגלל פורים, נכון? זה בשוטף. מה, אתה לא מתבייש? איך הכבוד? בשוטף. כל התוכניות ככה. איזה אומץ אתה? למה אומץ? ישמע. למה זה אומץ? זה אומץ. זה אומץ. זה אומץ. זה אומץ. זה אומץ. תמיד ביטה. בירותיי ורבותיי, דוד אמסלם. יור הקואליציה האדמור. דוד. אתה יודע, אם מדברים על מימונה, חבר שלך, מיקי מכלוף זוהר, כן, מימונה, הוא עשה את חוק המימונה, אתה זורם עם השטות הזאת? למה לא? מה, אתה רציני, דוד? אני אתן לך סתירה עוד שנייה. דרך אגב, אני העברתי אותו בוועדת הפנים. תתבייש לך, סליחה, סליחה. אם זה כבר לא פסידו, אני אצ'פך אותך, אבל... אל תשכח, אתה רבע אופי, אני, הלו. חוק המימונה, אתה העברת את זה באמת? בוודאי. אתה הולך למסאז'ים, אתה אוהב מסאז'ים? מסאז'. מתעסק עם זה. לא, כשאתה הולך למסאז' מי עושה לך? גבר, אישה, מה אתה מעדיף? הלאה, לא הולך הרבה למסאז'ים. תקשיב, אני הוסמכתי. נו. אתה רוצה לעשות לי מסאז'? כן, זוז. בבקשה. איך טיפה קדימה? ככה? כן, שב ככה, תוריד את הבלייזר הזה. אני אעשה לך מסאז', תגיד לי איך זה. אבל אל תגזים, דודו. מה? לא, אם זה כואב, תגידי. אל תגזים בפראות, למה אחרת גם אני אעשה לך מסאז' קצת. האמת, נכון זה טוב? תנשום לכאב. בוא אני אעשה לך מסאז'. בוא, שב נשמה. תעשה לי מסאז', תעשה לי מסאז'. שב, שב נשמה. איך אתה... אוי, אוי, הבא. בעדינות, מה, אתה מרביצים? למה, אתה אמרת מסאז'. האמת היא שאני צריך לעשות לך מסאז' יותר, לדעתי, במוח. לך אגב, זה מאוד רומנטי. כן, במוח. יהיה לך יותר סיכוי להשתפר בעתיד. קח, קח משהו, קח, צריך. תרים גם אתה זה. בואו, ראתי זה. עשה לחיים באופן. לחיים. שיהיה לך הרגע בהצלחה, אתה איש מקסים. גם אתה. למה אתה מחזיר את זה? מה זה, העודף? אשכנזים מחזירים את הקליפ. וואה, תודה. סליחה, טוב. הלך לך הקסקט. איך החזרתי את זה בפנים? עוד אני יכול לאכול את זה. בזה. זה אחלה רגיעות. תגיד את האמת, נכון? זה אחלה רגיעות. אתה אהב אותך. מה, עברת ליין? אני מרבב. מה אתה בדרך כלל שותה יותר, יין או ערק? וויסקי. וויסקי? לא הבאתי. אבל רק וויסקי לא הבאת. יקר. דודו. מזמין אותי לגרוע. דודו, אמרת. למה אתה? איזה... הלו. עם שתי ידיים זה לא גרוע. לא, זה השמאל. גם אני שמאל. אבל אתה שמאלי. אתה שמאלני. אתה שמאלני אתה. אני רוצה שאתה תספר לי בדיחה, אני גם אגיד לך איזה בדיחה. הנה, אני אתחיל עם בדיחה ראשונה, כך שאתה תרגיש ככה מקובח. הליכוד מקבל 30 מנדטים. אוקיי, עכשיו תורך, אבל מה, דוד, אני רוצה את הבדיחה עם הזברות. הסוס, זה בדיחה? כן. אני רוצה, אוק, בבקשה. הסוס והחמור, ככה נפגשו. הסוס אומר לחמור. הסוס והחמור נפגשו? כן, אומר החמור, הסוס לחמור, בוא תעלה אליי לקפה מחר. חמור עולה, מגיעים לבית של, של הסוס, רואים גביעים, או שואל אותו, מה זה? שטויות, זה היה אליפות העולם לפני, בשנת 2000, ומה זה הגביע? זה 2001, ככה עוברים איזה עשרות גביעים, אומר לו, סחתן, כל הכבוד. ואז החמור אומר לו, תדע מה, אולי תבוא אליי גם אחר, אתה אליי הביתה. אומר, בסדר. בא החמור הביתה, הוא רואה, אין שום דבר, אין כלום, הלך, לקח, קנה, תמונה של זברה, לקח אותה, מסגר אותה, שם אותה לקיר. בא הסוס אליו הביתה, מסתכל, אומר, תגיד לי, מה זה? אומר, שטויות, זה ששיחקתי ביובנטוס. עכשיו תסביר. כשאתה קם בלילה, זה גמור מעייפות, ואתה מת להשתין, אתה מטורף, אתה חייב להשתין. אתה עושה את זה בישיבה או בעמידה? רק בעמידה. אני בישיבה. וואי, אין לי כוח, אומרים, זה מה אתה מזה? וואי.
אתה עומד, אתה דפוק. אמצע הלילה, אתה גמור, אתה עומד. אני אומר לך, באחריות, אתה יכול לקבל קצבה מהביטוח הלאומי. אני אומר לך את זה עכשיו, באופן חד משמעי. גם עליך נשמע שקיבלת שוחד בעתיד. נקווה שלא. תשבע. לא נשבע. תשבע באימא. זה הסט שסידרת לנו. באמת. ועוד אתה אומר, הקדשת לזה מחשבה. אתה משגע אותי. אל תגיד את זה יותר. דוד, אני אוהב אותך. האמת היא, התוכנית מתישה אותי, אני אומר לך. תגיד, חתיך. דודי אמסלם, יו"ר הקואליציה, איזה באדם, חיבוק ונשיקה, בואי נה, אח שלי. ו... שאל עכשיו את השאלה. נו, הלו. תזכור. אוקיי. מה, באנו לפה, אתה סיכמנו. לא, הוא רוצה. אני עושה לי מנגינות. תלון. אתה אומר. איזה מאפיונר. איזה מאפיונר. איזה חזק אתה, יאללה. דוד, אתה איש יקר, אני אוהב אותך. אתה איש מצחיק, מגניב, אמיתי, אותנטי. שיהיה לך רק טוב. תודה. איזה כיף היה. תודה. אני והוא הולכים לישון ביחד.